happy live longer than people who are not. This is the general consensus among anthropologists who claim that happiness has a positive effect on individuals. According to the results of over 200 studies that have been conducted on the subject, happiness causes people to make good choices. For example... הלו, הצילו, hold it! hold it! עצרו הכל! הרגתם אותנו, כמה טקסט! מרוב שזה כל כך הרבה טקסט, זה לא נשמע כמו אנגלית, זה נשמע כמו סינית. עכשיו תקשיבו. במקום שתזדרזו לקרוא את הטקסט ולא להבין כלום, בואו נלמד איך למצוא רמזים שיזרזו לנו את הקריאה. ברוגע. בבקשה. לפעמים במבט ראשון, המאמר אותו עלינו לקרוא עשוי להיראות לנו מאוד מרתיע. קריאה מקדימה, pre-reading, מספקת היכרות ראשונית עם המאמר האקדמי שלפנינו. היא מפזרת מעט את הערפל, מפחיתה חרדות ומקלה על ההתמודדות עם הטקסט בהמשך. לכן שווה להשקיע בקריאה מקדימה. באמצעות קריאה מקדימה נוכל לברור מתוך המאמר את עיקרי הדברים, נוכל להבין במה המאמר עוסק, כלומר נוכל לאתר את ה-main idea, את הרעיון המרכזי של המאמר. איך בדיוק? באמצעות הכלים הבאים. ישנם ארבעה כלים כאלה. סימנים שתופסים את העין, eye-catching features, אלו כל המילים והסימנים שתופסים את העין בסקירה ראשונה של המאמר. סריקה וקריאה מרפרפת, Schemeing and Scaning. בשלב זה אנו בעצם מרפרפים על פני המאמר על מנת לאתר מידע רלוונטי עבורנו. שני הכלים הנוספים הם ידע קודם, previous knowledge, והנחות וציפיות, Assumptions and expectations. שני כלים אלה יובילו להבנה עמוקה יותר והתמודדות קלה יותר עם המאמר. בנוסף, קריאה שעושה שימוש בכלים אלה עשויה להעלות את מידת העניין וההנאה מתהליך הקריאה. בואו נראה כיצד כלים אלה מסייעים לנו לאתר את הרעיון המרכזי. נתחיל ב-Eye-Catching Features, אלה כל המילים והסימנים הנמצאים במאמר האקדמי שלפנינו, ותופסים את העין בסקירה ראשונה. המאפיין תופס העין הראשון אשר רלוונטי לכל מאמר הינו הכותרת, The Title. לא בכדי, כותרת המאמר היא הדבר הראשון שינחה אותנו בבחירת מאמר לצורך אקדמי כלשהו. הכותרת מופיעה בראש המאמר, והיא החלון הראשון לנושא בו ידון המאמר. חשוב להבין את הכותרת היטב, גם אם זה דורש תרגום של כל מילה בה. בנוסף לכותרת הראשית, לעתים יהיו גם כותרות משנה, Section Headings, המחלקות את המאמר לנושאים. חשוב להבין את כותרות המשנה ואת הקשר ביניהן לבין עצמן ולכותרת הראשית על מנת לחבר את הפאזל ולקבל את המסגרת הכללית של המאמר כולו. מתחת לכותרת יופיע לעיתים משפט או יותר, sentences under the title, המשמש כמבוא או תקציר, abstract. שימו לב שחלק זה יובדל מגוף המאמר באופן כלשהו, כגון מסגרת, פונט שונה, הדגשה, מרכוז וכדומה. עוד סימן שיתפוס את העין מיד הוא שימוש בתמונות, Pictures, גרפים, Graphs, טבלאות, Tables וכיוצא בזה, שיספקו מידע נוסף על הרעיון המרכזי. כמו כן, מתחת לשם המחברת נמצא המקור, Source, או שם כתב העת. חשוב לבדוק האם מדובר בכתב עת מקצועי, אקדמי או פופולרי, ועל פי זה להחליט מה יכולה להיות תרומתו לצרכינו, אם בכלל. כך גם לגבי תאריך הפרסום, דייט, שחשיבותו גדולה בעיקר בתחומים שמתעדכנים במהירות כגון טכנולוגיה ורפואה. מתחת לכותרת מופיע שם הכותב או הכותבים, ולעיתים מופיע גם שם המוסד האקדמי אליו הוא משוייך, ולעיתים ישנה הפניה לנתונים רלוונטיים אלה ואחרים. שימו לב, כל הנתונים האלה רלוונטיים עבורנו בבואנו להעריך את מידת האמינות של המאמר והרלוונטיות שלו לצרכינו. לאחר שעברנו על כל המאפיינים תופסי העין, נמשיך בקריאה מרפרפת, סקימינג, או בסריקה, סקנינג, או בשתיהן, בהתאם לצורך. בסקימינג, נשתמש על מנת לאתר את הרעיון הכללי של הטקסט. לשם כך מומלץ לקרוא את הפסקה הראשונה, שבדרך כלל מציגה את המבוא למאמר, והפסקה האחרונה, שלרוב מציגה את הסיכום והמסקנות. כמו כן, אם המאמר כולל תקציר, כדאי לקרוא גם אותו. דרך נוספת היא לקרוא את המשפט הראשון בכל פסקה. לרוב הרעיון הכללי של אותה פסקה נמצא במשפט הראשון. במידה ולא, יש להמשיך לקרוא את הפסקה. שימו לב שבסקימינג מומלץ לא להתעכב על כל מילה לא מוכרת, אלא אם זה קריטי להבנתו של המשפט או הפסקה כולה. בסקנינג נשתמש על מנת למצוא מידע ספציפי. נעשה זאת על ידי חיפוש ממוקד של מילות מפתח, כמו however, ו- More over, אשר מלמדות על התפתחות הרעיון, או שמות, אשר נכתבים באות גדולה ולכן ניתנים לזיהוי בקלות, ומספרים, אשר יכולים ללמד אותנו למשל על תוצאות מחקר או על רצף אירועים. שימו לב ששימוש בסקנינג עשוי לעזור לכם מאוד בעת בחינה, בה אתם נדרשים לעבוד במהירות. להבדיל מהכלים הקודמים, בהם נעשה שימוש אובייקטיבי במאמר העומד לפנינו, הרי שבכלים הבאים, הידע הקודם, previous knowledge, וההנחות והציפיות, assumptions and expectations, ישנה התייחסות סובייקטיבית של כל סטודנט או סטודנט, שמביא איתו מטען ידע ודרך חשיבה משלו, וכן את צרכיו הסובייקטיביים מהמאמר. בבואנו לקרוא את המאמר, עלינו לזכור כי איננו מגיעים כדף לבן. כולנו אנשים חושבים שחשופים להרבה מאוד מידע, אם באמצעות עיתונים, ספרים או מדיה אלקטרונית, ולכן יש ברשותנו מטען גדול של ידע בו נוכל לעשות שימוש על מנת להעמיק את מידת ההבנה של המאמר אותו אנו קוראים, ותוך כדי כך גם להגדיל את מידת העניין וההנאה שנפיק מתהליך הקריאה. לאחר שעברנו על ה catching features ונעזרנו בקריאה המרפרפת ובסקירה, יש לנו מושג די גדול מה הנושא בו עוסק המאמר, ונוכל להפעיל את הידע הקודם שיש לנו בנושא זה, על מנת לבסס הנחות ומערכת ציפיות מתוכן המאמר. מה אנחנו כבר יודעים על הנושא? במידה ומוצגות שאלות, מה לדעתנו תהיה התשובה להן? בשלב הקריאה המעמיקה ננסה לאשר את הדברים, אך גם אם אלה יתבדו בסופו של דבר, הרי שהעיסוק בכך יתרום לקריאה ביקורתית עם הבנה רבה יותר של הדברים ויוסיף עניין והנאה לתהליך הקריאה. לסיכום, בסרטון זה הסברנו מדוע קריאה מקדימה חשובה. בדקנו כיצד בעזרת הכלים השונים לקריאה מקדימה אפשר לערוך היכרות עם טקסט לא מוכר, לאתר את הרעיון המרכזי בו הוא עוסק ולגשת לקריאתו בביטחון. רגע, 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 לפני שאת מסיימת, ניגע לי להסביר, גם אני נמצא פה. שאנחנו נתקלים במאמר חדש באנגלית, אנחנו נכנסים ללחץ. ככה אני נכנס ללחץ, כן? זה בעצם זה כל כך הרבה מילים ואותיות. מילא אם המילים והאותיות באופן עצמאי היו מתרגמות עצמן לעברית, אבל זה לא המצב. לכן, אנחנו צריכים להשתמש בכלים מיוחדים כדי למצוא את המיין איידייה של הטקסט. הכלי הראשון שלנו הוא eye catching features. סתם, לא uh, מדובר בכלי נשק קדידני שתופס פיצ'רס דרך העין, אלא במעבר מהיר על הטקסט. ואז קליטה של כל מה שתופס את העין, מכותרת והתמונות. תמונות. זה, זה לדוגמה כמו שאתה נכנס למסעדה, נכון? אתה, אתה נכנס, אתה ישר, באופן ראשוני אתה עובר על המקום, אתה קולט, זאת מלצרית איטית, זאת נופלות לה לכוסות כל הזמן, זה הבחור הזה מסכן, אשתו כבר חופרת לו שלוש שעות וחצי, תוך כדי שהוא ננסה להזמין חשבון. זה בעצם eye-catching features. או דיבור לעצמי תוך כ הוא סכימינג and סקנינג זה טקסט. לא שם ארוך בכלל, זה ממש, זה שם קליט כזה, זה גאוני, זה כמו מדונה, ביונסה כזה. הכוונה היא, אבל תבינו, זה לא שאתה הופך למכונת שריקה אנושית, אלא שאתה עובר ככה על הטקסט ברפרוף כזה, כמו שאומרים בשכונה, חצי כוח. ואז אתה קולט דברים רלוונטיים וחשובים, כמו לדוגמה הטקסט פה, אתם רואים, מלא מילים, מלא דברים וזה, אתה מנסה לחפש, לחפש, הנה, <חפש> <חפש> מצאנו. שימו לב למשפט הזה שמצאתי באופן אקראי לחלוט זה בסריקה מהירה, אתה קורא את זה, ואתה מבין את המיין אידיעה של הטקסט. סרקתי, קלטתי. אני מאוד מעריך את מי שכתב את זה, רואים שזה בחור אקדמי. הדבר הנוסף, שהוא המשלים בעצם, הוא ידע קודם, previous knowledge, והנחות וציפיות, assumption and expectation. מה זה אומר? אם ניקח את המשפט האקראי, האקראי לחלוטין, אני חייב להגיד שמצאנו פה, אייל נארדי is the king. אז מהידע הקודם שלנו, מה אנחנו יודעים על הקינג? אנחנו יודעים שהוא מושלם. כולם מעריצים אותו, יש לו ריבועים בבטן, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. לכן, אנחנו יכולים להניח שאייל נרדי, שבמקרה זה אני, כן? במקרה הוא חתיך, הוא מושלם, יש לו קוביות בבטן, והוא יכול לעשות אה, מה שהוא רוצה. וחברים, זה לא שאני אומר את זה על עצמי, זה המיין אידיאל של הטקסט אומר את זה, וכמו שאתם יודעים, אי אפשר להתווכח עם המין אידיאל. זהו. אז חברים, שלום לכולם. אתם יכולים להישאר פה. אני מתכוון לעשות. יציאה מלכותית. בבקשה.